דברי כבר, נשמה. לא נעים לי ביום כזה בכלל לדבר על השטויות האלה. בסדר, אבל את רוצה לדבר על זה, אז דברי על זה. אני פוחדת שאני מונעת ממנו דברים. דברים שעם שירי היה לו כל הזמן. הבנתי אותך. סקס. ואת לא יכולה להגיד סקס. תגידי, למה כל שיחה איתך צריכה להיות סודוקו? מה יש לך, נשמה? ממה את מוטרדת? את לא מוכנה. זה בסדר. לגיטימי, שיחכה. יאללה, אני זז, אני קבעתי איתה בבריכה. וואו. איזה כיף, תהנו. תודה רבה. רגע, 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 רגע. ככה את הולכת? מה? לא, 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 נשמה. זה שאת לא שוכבת עם הבן אדם, זה לא אומר שאת צריכה להתעלל בו, אוקיי? לא, אולי תשימי חרמונית וזהו. נסגור עניין. חכי, חכי רגע.